יש הבדל בין התפקיד ששיחקת בארץ לבין מה שאתה משחק שם? כי שם אתה משחק, אני מבין, במרכז, ופה שיחקת קצת יותר בצד? אני אגיד לך, בארץ זה היה שונה. בארץ הייתי משחק עם עוד חלוץ שהייתי יכול להיות חופשי אצל אלי. בארץ אלי היה יודע שיהיה באמצע ללה או בן או טוטו, ואני הייתי, הם היו נשארים הרבה פעמים באמצע, ואני הייתי הולך לדריבל, ליתרונות שלי שזה לאחד על אחד, אבל תמיד הייתי ממוקם באמצע והולך לחפש. זה מה שכאילו גם אני מנסה להסביר את זה לעוזר מאמן והכל, ובליקת המשחקים האחרונים הם כבר הבינו שהם צריכים יותר לתת לי, יותר לשחרר אותי ללכת לקווים, ללכת, לבוא עם ה... אני חלוץ שיודע לבוא עם הפנים מול כל שחקן הגנה, וזה היתרונות שלי, ו... אז בהתחלה המאמן בגרמניה לא אהב את זה. הוא אומר לי, אתה חלוץ, שער באמצע, תעלה לכדורי גובה, תוריד קיר, ועכשיו הם הבינו שהיתרונות שלי זה לבוא מהצדדים, להיות מסוכן, ללכת לדריבל ברחבה, וזהו, זה היתרונות שלי, וזה, אני חושב שזה אחד הדברים. אתה יודע לך שזה גם יתרון של מאמן, שיודע לשמוע לשחקן, נכון. מה הוא רוצה, מה הצרכים שלו, מה הוא אוהב לעשות. נכון, נכון. לא תמיד, אתה יודע, הוא מקבל את זה, אבל עכשיו בתקופה האחרונה הוא הבין שבאמת זה משהו שיכול מאוד לעזור לקבוצה, שאני בא עם הפנים. אני מאוד מסוכן, אני חושב שאם אני עם הפנים, מאוד קשה לקחת לי את הכדור, במיוחד שאני, אתה יודע, יש בזון של המשחק ואני בטירוף, ואני מקבל ביטחון מהקהל ומהמאמן, אני מרגיש מצוין. דרך אגב, היה לך איזה שלב בקריירה שרצית לעבור מכבי חיפה? בוודאי. כשהייתי ילד, אני צפוני, מכבי חיפה זו הייתה קבוצה ש... זו הייתה הזהות שלי בהתחלה. איך זה לא היה בזה? איך עברת מפה, נתניה, הפועל תל אביב? כאילו... האמת שלפי מה שאני הבנתי, כשהייתי בנצרת עילית, כשהייתי בנתניה, גם מכבי חיפה רצו והכל, אבל לפי מה שהבנתי, אלישע פחות רצה, משהו כזה, אני לא יודע. אוקיי. וזהו, הפועל תל אביב זה תמיד משהו שדגדג לי. כי ידעתי איזה קהל יש לי הפועל תל אביב. אני חושב שלואיס פרננדז הוא מאמן מצוין, ואני יכול לפרגן לו והכל, אבל לכדורגל הישראלי, אתה צריך מאמן ישראלי. שמכיר את הכדורגל הישראלי, שיודע את השחקנים, שיודע את התקופות של השחקנים. ללבוש את החולצה הלאומית, אתה צריך לעשות הרבה. אתה לא יכול לתת שתי משחקי ליגה, או בגביע הטוטו שחק, ועשית איזה דריבל ולבוא לנבחרת. אני, שאני אפילו באתי לנבחרת של דרור קשטן, עשיתי איזה שנתיים בנתניה, שקיבלתי את הזימון, אני ראיתי את השחקנים בנבחרת, את בניון, את אוואט, את כולם, את אלבן חיים, התרגשתי, כי לבוא לנבחרת. היום שאתה בא לנבחרת, אפילו כל כך הרבה זימונים, זה לא עובד ככה בנבחרת לאומית, אפילו יוסי ודודו שבאים לנבחרת. זה מה שנקרא זילות הגופייה של הנבחרת. שאלו אותי יוסי ודודו שבאים לנבחרת, שכטר, מי אלה שחקנים, תגיד לי את השמות שלהם, זה לא עובד ככה בנבחרת לאומית, זה לא יכול להיות בחיים. שואלים אותי שאלה כזאת לשחקן, אז אני אומר, חבר'ה, צריך לכבד את הנבחרת, מעל הכל. ה-11 של השלושים את הנבחרת, זה לא שנתת את השלוש, אתה צריך להיות תותח כדורגל, אתה צריך לעשות הרבה, אתה צריך להיות 4-5 חודשים מצוין, שנתיים, שלוש, להיות בפורמה, בשביל ללבוש את החולצה ולשיר את התקווה. להשיר את התקווה זה מעל הכל. לא יכול להיות שילד שחק 4 משחקים ומקבל את החולצה של הנבחרת. היינו רואים את זה, היינו יושבים בחדר הלבשה, להשיר את התקווה זה מעל הכל. ויכול להיות שאם מביאים מאמן זר, זה איפשהו פוגע. זה שהזמינו איזה 50 שחקנים, זה זילות החולצה. זה יותר מזילות. זה בשבילי, זה עבר כל גבול בכדורגל הישראלי. לא יכול להיות דבר כזה. זה תקדים בכדורגל. נחזור ליוון רגע. אני ראיתי את המשחק, והיית קבוי. מאוד, מאוד. זה אחד המשחקים הכי חלשים בקריירה שלי. אני לא זוכר את עצמי. אני יכול לשמש כתירוץ את החום. אני מאוד סבלתי מהחום. התחלתי לעשות ספרינט, שתי ספרינטים, אמרתי אפילו לבניון, אמרתי לו, יוסי, אני לא יכול לרוץ. אמרתי להם, וזה היה לנו מאוד קשה. שחק ב-4 בצהריים, אחרי שאתה מגיע עם מזג אוויר כזה מדהים, זה תירוץ. תגיד, אבל גם ליוונים היה חם. היוונים יפה, סגרו כמו שצריך, חקצו בגול. תקשיב, אין פה תירוצים. גועל נפש, החזבנו מדינה שלמה, נראינו אנמים, ככה נבחרת לא יכולה להיראות, ו... בשביל זה מה שאני אומר, אנחנו צריכים להחזיר את הנבחרת, את המדינה לנבחרת, כי מה שעשינו נגד יוון, בושה וחרפה, פה אני יכול להגיד מצטער, אני עוד פעם אגיד מצטער. בחיים לא נראיתה ככה נבחרת. היית מרויין אחלה, תדע לך. אתה מרוצה ממני? מאוד. ציון? 9 פלוס. וואו, וואו. אתה יודע, זה, אתה רואה, אתה רואה עכשיו, ראית אתמול את התחרות של הילדים השרים? בית ספר למוזיקה? אתמול לא ראיתי, אבל לא רואה כל הזמן. בית ספר למוזיקה? רואה כל הזמן, מרית של הילדים האלה. נכון? מדהים, איזה איכות של ילדים. אז היית בשפה, אתמול הוא נתן פעם ראשונה מצוין. כספי? אבל, כן, מתי כספי. הוא לא מפנק, כספי לא מפנק בצוינית. קשה, כן, אבל מאחר ויש לך עוד לאן להתקדם, אז אתה טוב מאוד. מצוין.